רגע, חכו. כן, בא לך להחזיק את המצלמה. בוא, סלבושה. בוא, סלבה. תחזיק אותו שנייה רגע על הזה, פה שאתה זומות משחרר. לפני שאתה משחרר, תחזיק אותו שנייה. פה, ככה? לא, אתה יד אחת פה. אחד, שתיים, שלוש. בוא נניח אותו פה רגע. יש? תעזוב. מישהו רוצה עוד לעשות תמונה איתו? שזהו, יאללה, נגמר.